מה תעשו אם יגידו לכם ללכת? בסוף הם יבואו משטרה וזה, יזרקו אותנו לכביש, מה נעשה? אין לנו ביד שום דבר. הסוף מבחינת אל אסומרין ומשפחתו עלול להגיע ב-8 בינואר, כאשר בית המשפט יכריע האם לפנות את המשפחה מביתה. כשבעל הבית המקורי מוסא סומרין נפטר, מדינת ישראל החליטה להפקיע את הבית בהתאם לחוק נכסי נפקדים. על פי אותו חוק, אם בן אדם באמת נפקד, זאת אומרת פלסטיני שנמצא מחוץ לישראל באחת מהמדינות הערביות השכנות, אז המדינה מפקיעה בעצם את הבעלות, היא לוקחת לעצמה את הבעלות, והיא אומרת, אני מעבירה את זה לאפוטרופוס, כדי שהאפוטרופוס הזה ישמור על נכסי הנפקדים עד בעצם לפתרון מדיני. אבל האפוטרופוס הכללי ממשרד המשפטים לא המתין לפתרון המדיני, אלא ביצע עסקת נדלן דרך רשות הפיתוח. במסגרת העסקה, 8 נכסים בסילואן, כולל בית משפחת סומרין, הועברו לידי חברה בשם אימנוטה, חברה בבעלות מלאה של הקרן הקיימת לישראל. אימנוטה באה לרשות הפיתוח ואמרה לה, בוא נעשה עכשיו עסקת חליפין. אנחנו ניתן לך, רשות הפיתוח, קרקע בכפר קרע במשולש, ואת תתני לנו את הקרקע והבית של משפחת סומרין. העסקה יצאה לפועל. משפחת סומרין ניסתה להוכיח את בעלותה בבית המשפט, אך הוא דחה את תביעת הבעלות. באה המשפחה בטענה בהתחלה שאותו מוסא, הבעלים המקורי, הוא בכלל לא נפקד. משום שהוא חי בישראל, הייתה לו תעודת זהות ישראלית, הוא גם נפטר בישראל. מיד אחרי דחיית תביעת הבעלות הוגשה התביעה של הימנוטה שאומרת, אני הבעלים ואני מבקש שתצאו מהנכס ותשלמו לי גם דמי שימוש בגין השימוש שלכם בנכס. עם חוב בלתי נתפס של 2 מיליון שקלים וצו פינוי שמאיים לפנות אותה מביתה, המשפחה יצאה למלחמה בזירה הציבורית כדי לנסות לשנות את גורלה. אלא הם מגיעים וגם כן מפקיעים את הקרקע, ומפקיעים את הקרקע לא לטובת התושבים, אלא... נראה שהמלחמה של המשפחה היא לא רק על גורלם הפרטי, אלא על גורלם של תושבי סילואן ועל יהוד מזרח ירושלים על ידי מתנחלים. הבעיה שלנו עם המתנחלים שמגיעים פה, שהם אג'נדה פוליטית לאהד את השכונה. אג'נדה של איהוד השכונה, לא רק להשתלט על הבית, אלא להשתלט על הבית הזה וגם הבית שלפניו ולפנות עוד משפחות. בעזרת תנועת סולידריות וארגון רבנים למען זכויות אדם, אורגנו סיורים והפגנות ומכתבי מחאה נשלחו לקרן הקיימת לישראל. הלחץ הציבורי עבד, והקרן הקיימת לישראל הודיע כי תעכב לבינתיים את ביצוע הפינוי. מאוחר יותר החליט בית המשפט להקפיא את הצו. לאללה, זה עדיין לא מספיק כדי לישון בשקט. זה לא נגמר כאילו, זה... דחו את זה, אבל אנחנו לא יודעים מה יקרה.